שלום, כאן הצדוק מאתר גאדג'טי, ואני כאן עם האקספידיה X10 של סוני אריקסון. כמו שאתה מכשיר בגרסה ראשונית, הרום הוא ראשוני. לא קוראים להיות גמור, ככה שאין ממש מה לשפוט אותו לפי הביצועים, אבל תראו את הייצוג, זה ייצוג יפהפה. זה מכשיר נפלא, קצת חבל שהמסך לא נמשך לצדדים, אבל מה שכן, הוא בקו אחיד עם הפלסטיק, ככה שהאבק לא ממש ידבק פה. לא יש לפעמים דברים להרגיז אותנו. בואו נפתח את המכשיר, נראה מה קורה. אוקיי, עמוד הבית מוגדר כטיימסקייפ. כמו שאתם ממשק אנשי הקשר, דווקא עובד הרבה יותר ממה שחשבתי. אפשר לעבור בין העמודים השונים. בואו נעבור למידסקייפ, תראו קצת את המולטימדיה שלו. מצלמה 8 מגה פיקסל, למי שטעה. פלאש לד. כמו שאתם רואים את התמונות. תמונות. וידאו, נעבור לוידאו, בואו נציג, גם הסאונד כנראה מאוד יפה, יש לנו פה טריילר, בבקשה, נחזור אחורה, נחזור לעמוד הראשי. יש לנו אפקטים יפים, מעברונים יפים. תפריט האפליקציות. המכשיר שוב ברום ראשוני, ככה שקשה לשפוט אותו. בסך הכל נראה משק מאוד חביב. חלקו העליון, חיבור. מייקרו USB, זה 3.5 מילימטר, כל התחתון מחזיק, מאוד מרשימה, מהירות מאוד מרשימה. בואו ניכנס לאיש קשר, נראה מה קורה, ניכנס לאינפיניט, לכפתור אינפיניטי, אנחנו רואים תמונות של אותו איש, אנחנו רואים תמונות מאלבום התמונות. מאוד, בוא נגיד לך הודעות, נכנס להודעות של מישהו. עכשיו אנחנו רואים פה את כל ההתקשרות שלנו איתו, אם זה תמונות, אם היו פה הודעות לשיחות טלפון. מאוד מרשים, נחכה בעתיד שאולי נראה את הגרסה הסופית. כרגע לא נראה שהוא יגיע לישראל, אבל אנחנו כמובן נמתין.